עד שהחוויה של השחרור הלאומי הפלסטינית לא תקרה, לא תתרחש, בדיוק כמו שהייתה החוויה של השחרור הלאומי ב-48 של היהודים, אנחנו לא נצליח להתקדם בדו-קיום הזה. כעיקרון, בעוד 100 שנים תהיה פה מדינה דו-לאומית, תלת-לאומית, 40 לאומית, לו אני הייתי נולד והייתי יכול לקבוע לפני שנולדו המדינות והדתות, אני מניח שהייתי אחד מאלה שהיו מתנגדים להם, כי בעיניי זה דבר שמפריד בין בני אדם ובין האינטרס העיקרי שלהם, להרבות שמחה ולהמית כאב. קודם כל, אסור לקחת נושאים שהם הכי ממוקשים בתחילה. בסופו של דבר זאת תהיה שאלה לא רלוונטית, הנושא של זכות השיבה. כרגע, מי שיעלה את הדבר הזה הוא בדרך כלל מי שרוצה לפוצץ את היכולת שלנו להתקדם למסע ומתן. היום צריך לדבר על הפשרה גיאוגרפית, פונקציונלית, טריטוריאלית, שצריכה להתקיים במסגרת שתי מדינות, אחת פלסטינית ואחת ישראלית. יש מה שנקרא starting point. מי שרוצה להתחיל את העניין מזכות השיבה, ברור לגמרי שהוא לא רוצה להתחיל שום דבר, כי הוא רוצה מראש לפוצץ את הסיפור. וזה דבר שצריך בהמשך לדבר עליו. לא הייתי מעמיד את זה לפני כל הדברים. כרגע יש נושא של שחרור לאומי. מדינה רשאית לצד ישראל שיהיו לו גבולות משלה, צבא משלה, משטרה משלה, כלכלה משלה. אחרי זה תהיה בת ברית למדינות אחרות. והנושא של זכות השיבה יבוא בהמשך. המקדים מאוחר למוקדם. אני רוצה להגיע למצב שכל אחד יוכל לגור איפה שהוא רוצה בלי תעודת זהות. יש לה עמדה, אנחנו נגד הנושא של זכות השיבה, למה אין לה עמדה? אנחנו כרגע לא מדברים על זכות השיבה, אנחנו צריכים להגיע לפשרות, יכול להיות שיהיו כל מיני תיקונים, אבל אני יודע, כשאתה אומר על זכות השיבה, אתה בעצם אומר שכל אחד יחזור לבית שהיה לו. אנחנו לדבר כזה לא יכולים לא לקבל, גם לא לעשות. כרגע אני אומר לך שהדיבור הזה הוא דיבור ממקש, וחבל שאתם ממקשים. מצדד בזה לגמרי, לא רק זאת, אני בעד שיהיה אפילו את אדמה, אני אגיד לך מושג כזה, סל קליטה לערבי ישראל. חשבת על זה פעם? כדי סל קליטה, לענות על נושא של 70 שנות קיפוח לאוכלוסייה, שבחלקה הייתה אוכלוסייה, היה קיפוח מתוכנן, פוליטי ואחר. אני בעד איזון, אני בכלל חושב, כסוציאליסט, אני חושב שכדי לדגול בשוויון, אתה צריך לטפל בצורה בלתי שווה באנשים בלתי שווים. וכאן נוצר פער מאוד גדול. לכן את זה אני מקבל. את הנושא של אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מטופלים על ידי מדינת ישראל כמו כל אזרח אחר, אין לי שום הבדל.